שלום, אני המפקדת מיתר והיום נדבר על מערכת העצבים. בשיעור זה נלמד על מבנה המערכת, תפקידיה ואופן פעולתה. הבנה אנטומית ופיזיולוגית של המערכת תסייע לנו בהמשך בלמידה על מנגנוני הפגיעה בה. לפני הכל נראה את מיקומה של מערכת העצבים במשולש החיים. מערכת העצבים מפקחת ושולטת הן על מערכת הדם והן על מערכת הנשימה ומקבלת דרכן את החמצן ההכרחי לפעילותה. תפקיד המערכת הוא לקשר בין האדם לסביבה החיצונית וכן ליצור תיאום בין מערכות הגוף השונות. המוח מבצע את תפקידו על ידי קליטה של גירוי מסוים מעצבי הגוף, עיבודו ומתן תגובה לגירוי. לדוגמה, אדם שנוהג במכונית לפתע מבחין בהולך רגל המתפרץ לכביש. הנהג מאבד את מה שהוא ראה ומגיב בלחיצה על הברקס. מצב נוסף של תגובה לגירוי נקרא רפלקס. בתגובה מסוג זה, הפעולה היא מהירה ואוטומטית ומטרתה להגן על הגוף. במצב זה, התגובה מתבצעת לפני שהמוח הספיק לאבד את הגירוי. מערכת העצבים מתחלקת לשני חלקים אנטומיים. מערכת העצבים המרכזית, שכוללת את המוח וחוט השדרה, ומערכת העצבים הפריפרית, שכוללת את כל שאר עצבי הגוף. המוח הוא האיבר המרכזי במערכת העצבים המרכזית, והוא מעין מרכז בקרה על כל המתרחש בגוף. המוח מחולק לשלושה מוחות, המוח הגדול, המוח הקטן וגזע המוח. המוח הגדול תופס 2/3 מנפח הגולגולת ומחולק לשתי המיספרות, ימנית ושמאלית. כל המיספרה אחראית על הצד הנגדי בגוף, כלומר המיספרה ימין אחראית על צד שמאל של הגוף ולהפך. המוח הגדול אחראי על תפקודים גבוהים, כגון זיכרון, חשיבה ולמידה. בנוסף לכך הוא אחראי על המבנה אישיות שיש לנו, על הדיבור, על התחושות, על ראייה וכו'. ניתן לזכור את תפקידי המוח הגדול בעזרת ראשי התיבות זחל, זיכרון, חשיבה, למידה. המוח הגדול מחולק לשתי המיספרות, וכל המיספרה מחולקת לאונות, הנקראות על שם עצמות הגולגולת שמעליהן. האונה הפרונטלית אחראית על רגשות, אישיות ותהליכי קוגניציה מורכבים. האונה הטמפורלית אחראית על הדיבור. האונה האוקסיפיטלית אחראית על הראייה, והאונה הפרייטלית אחראית על מוטוריקה, שזה תנועה, וסנסוריקה, שזה תחושה. המוח הקטן. המוח הקטן אחראי על עידון תנועות, כלומר, מוטוריקה עדינה. המוח הגדול מחליט להזיז את היד, והמוח הקטן מוודא שהפעולה הזאת מתבצעת בצורה עדינה ומדויקת. כמו כן, המוח הקטן אחראי על טונוס השרירים. ניתן לזכור את תפקידי המוח הקטן בעזרת ראשי התיבות שקט, שיווי משקל, קואורדינציה וטונוס שרירים. גזע המוח מכיל 3 מרכזים חיוניים ביותר. מרכז הנשימה, מרכז ההכרה ומרכז הלב וכלי הדם. בנוסף, הוא מקשר את המוח הגדול והקטן אל חוט השדרה. עמוד השדרה שלנו בנוי מ-34 חוליות אשר מגנות על חוט השדרה. עמוד השדרה מתחלק ל4 אזורים. החלק הצווארי, החלק החזי, החלק המותני והחלק האגני. בין כל 2 חוליות יוצאים עצבים אשר אחראים על עצבוב אזורים שונים בגוף. פגיעה בחוט השדרה באזור מסוים תפסיק את העצבוב לאותה נקודה ומטה. למדנו שפגיעה במוח יכולה להיות קריטית ולהשפיע על מערכות הגוף בצורה משמעותית. לכן, למוח מנגנוני הגנה משלו השומרים עליו בטוח. השכבות הראשונות הן שכבות אנטומיות המעניקות הגנה בסיסית. למשל, השיער מהווה הגנה טרמית ומאפשר החלקת מכות. הקרקפת היא שכבת עור שומנית הבולמת זעזועים. הקרקפת גם עשירה מאוד בכלי דם, ולכן דימום מהקרקפת יכול לגרום בסופו של דבר להלם, בעיקר אצל ילדים. אצלם הראש מהווה חלק יחסית גדול מהגוף. הגולגולת מהווה את החלק המשמעותי ביותר בהגנה על המוח. הגולגולת היא מעין קופסה סגורה המהווה הגנה גרמית למוח, כלומר הגנה שהיא על ידי עצם. היא מורכבת משני חלקים, גג הגולגולת, שאלה העצמות שעוטפות את המוח, ובסיס הגולגולת, שאלה העצמות עליהן המוח מונח. הגולגולת היא מגן קולה, כלומר הנפח שלה נותר קבוע.
הפתח העיקרי בגולגולת נקרא פוראמן מגנום, וזה החור שדרכו יוצא חוט השדרה. מנגנוני הגנה נוספים הם מנגנוני הגנה פיזיולוגיים. תחילה נציג את הקרומים העוטפים את המוח. הקרום הראשון הוא קרום הדורה. זה קרום חיצוני, הקשיח ביותר בין הקרומים, והוא מספק הגנה למוח ולכלי הדם שלו. הקרום האמצעי נקרא קרום הארכנואיד, והוא נקרא כך על שם השלוחות שלו שמזכירות קורי עכביש. הקרום השלישי הוא קרום הפיה, הוא שכבה דקה מאוד שצמודה למוח עצמו. בין קרום הארכנואיד לבין קרום הפיה נמצא נוזל שנקרא CSF, או Cerebrospinal Fluid. בעברית זה נקרא נוזל המוח שדרה. נוזל זה משתרע בין הארכנואיד לפיה ומקיף את המוח כולו כולל את חוט השדרה. תפקידו הוא להגן על המוח על ידי בלימת זעזועים. בדומה לביצה, הגולגולת היא הקליפה, החלמון הוא המוח והחלבון הוא הנוזל מוח שדרה שמגן על החלמון מפני זעזועים. אמצעי הגנה נוסף שבו נעזר המוח להגנה הוא מבנה אנטומי שנקרא BBB, Blood Brain Barrier, מחסום דם מוח. מדובר למעשה במבנה מיוחד של נימים שמזינים את המוח. הנימים האלו הם עבים וצפופים יותר מכל שאר נימי הגוף, ובנוסף הם עטופים בתאי עצב מיוחדים. מבנה ייחודי זה הוא כמו רשת צפופה שמונעת מעבר של חומרים רבים לאזור המוח, וככה נמנעים זיהומים. עד עכשיו דיברנו על מערכת העצבים המרכזית. כעת נעבור לעסוק בחלק השני של מערכת העצבים. מחוט השדרה יוצאים עצבים המעצבבים את כל הגוף. עצבים אלו נקראים מערכת העצבים הפריפרית. מערכת העצבים הפריפרית מורכבת מ31 זוגות עצבים ספינליים, 12 זוגות עצבים קרניאליים ועצבים קטנים המסתעפים מאלו. העצבים הקרניאליים הם עצבים היוצאים מהגולגולת ולהם תפקידים שונים. שני עצבים קרניאליים שחשוב מאוד לזכור הם העצב הקרניאלי השלישי שנקרא האוקולומוטור, העצב הזה אחראי על עצבוב האישון, והעצב הקרניאלי העשירי שנקרא עצב הווגוס אחראי על עצבוב במערכת הפרסימפתטית שעליה נסביר מיד. המערכת הפריפרית או ההיקפית אחראית על ויסות מערכת העיכול, עצבי תחושה, על האור לדוגמה, ורצפטורים שמודדים את הסביבה הפנימית והחיצונית. בנוסף לכך, מערכת זו אחראית על העברת מידע ופקודות אל השרירים ובלוטות בגוף. מערכת העצבים מתחלקת למערכת תחושית, כלומר סנסורית, ותנועתית, כלומר מוטורית. מערכת העצבים התחושתית אחראית על קליטת גירויים חיצוניים. גירויים אלה נעים דרך עצבי הגוף אל עמוד השדרה עד שמגיעים למוח, שם הם מעובדים. לדוגמה, אדם נוגע בקוביית קרח, קצוות העצבים שבידו של האדם מגורות, הגירוי מגיע אל המוח והמוח מתרגם אותו לתחושת קור. המערכת השנייה היא המערכת התנועתית. היא אחראית על השרירים בגוף ושליטה על האיברים. מערכת זו מתחלקת לרצונית ובלתי רצונית. המערכת הרצונית אחראית על השרירים בגוף בהם אנחנו יכולים לשלוט. לדוגמה, המוח הגדול מחליט להזיז את היד, השדר עובר דרך המוח הקטן לחוט השדרה ומשם לשריר היד. המערכת הבלתי רצונית אחראית על השרירים בגוף עליהם אין לנו שליטה, כלומר השרירים החלקים, למשל הלב, השרירים בכלי הדם או מערכת העיכול. מערכת זו עובדת לפי שני מצבים, מצב של רגיעה, כלומר המערכת הפרסימפתטית, לעומת מצב של לחץ, שזו המערכת הסימפתטית. שתי המערכות פועלות באיזון, כלומר כשאחת פועלת הרבה, השנייה פועלת מעט. כעת נפרט על שתי מערכות אלו. המערכת הסימפתטית פועלת במצב של סטרס. מערכת זו פועלת על ידי הפרשת אדרנלין בגוף. מרכז המערכת הסימפתטית מתרכז בעצבים העוברים לצידי עמוד השדרה, כאשר מערכת זו פועלת, הלב פועם מהר יותר ובעוצמה גבוהה, כלי הדם הפריפריים מתכווצים וגורמים לעליית לחץ דם, וכלי הדם המרכזיים מתרחבים. בנוסף, הסימפונות שנמצאים במערכת הנשימה מתרחבים, והגוף מאט את תהליך העיכול. המערכת הפרסימפתטית פועלת בגוף בזמן רגיעה. העצב העיקרי במערכת זו, כמו שהזכרנו מקודם, זה עצב הווגוס. כאשר מערכת זו פועלת, הדופק איטי,
כלי הדם נרפים ולחץ הדם יורד, הסימפונות מוצרים יותר, ופעילות מערכת העיכול אפקטיבית במיוחד. עד כאן השיעור שלנו להיום, נתראה בשיעור הבא, בהצלחה.